שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שבשיעורים האחרונים ראינו דוגמאות לבניית מטריצה מייצגת לאופרטורים לינאריים במרחבים שונים, בשיעור הזה אנחנו נראה קיצור דרך כשמדובר בבסיס הסטנדרטי. נפלאות הבסיס הסטנדרטי. בואו נצא לדרך. תחילה, ניזכר בשלבי הבנייה של מטריצה מייצגת. יש לי v מרחב וקטורי מעל לשדה F, יש לי t מ-V ל-V, אופרטור לינארי. יהי B שווה ל-V1 עד VN, בסיס של V נתון, אז איך בונים מייצגת לפי הבסיס B? הנה השלבים. שלב ראשון מפעילים T על איברי הבסיס, בשלב השני מחשבים את הקורדינטות של התמונות לפי אותו בסיס B, ובשלב השלישי בונים את המטריצה. איך בונים? לוקחים את המקדמים שחישבנו בשלב 2 ושמים כעמודות המטריצה T לפי B. בואו נראה את זה פה. מפעילים T על אברי הבסיס מקבלים את התמונות, זה השלב הראשון, בשלב השני מחשבים את הקורדינטות לתמונה הראשונה, לתמונה השנייה וכן הלאה, ובשלב השלישי רושמים את הקורדינטות כעמודות t לפי b. עכשיו בואו נסתכל על הדוגמה משיעור קודם, t מ-r2 ל-r2, אופרטור לינארי שהיה מוגדר על ידי t של AB שווה 3a מינוס 4b, a ועוד 3b. הבסיס הסטנדרטי של R2, E1 זה 1,0, E2 זה 0,1. מה הייתה המטריצה המייצגת לפי הבסיס הסטנדרטי? ככה בנינו לפי השלבים. T של E1 זה T של 1,0, תציבו פה 1,0, תקבלו 3,1, שזה אומר שלוש פעמים הראשון ועוד פעם אחת השני. T של E2, כלומר T של 0,1, זה מינוס 4,3, תציבו ותראו, שאומר מינוס 4,1 ועוד שלוש פעמים E2. לכן המטריצה מייצגת, אחרי שני השלבים הראשונים, היא 3, 1 לעמודה, מינוס 4, 3 לעמודה השנייה. ועכשיו שימו לב, התמונה של E1 של האיבר הראשון בבסיס יצאה 3, 1. עכשיו שימו לב, הנה 3 והנה 1. וכשאני מסתכלת במטריצה, הנה אותה עמודה, 3, 1. העמודה 3, 1, שזה התמונה של E1, מופיעה לי ישירות בתור העמודה הראשונה במטריצה המייצגת. אותו דבר קורה באיבר השני. התמונה של האיבר השני, 0, 1, זה מינוס 4, 3. אלה הם בדיוק המקדמים של E1-E2 של הקורדינטות שחישבנו, וזה בדיוק העמודה שנמצאת כאן, העמודה השנייה. לכן אני למעשה לא זקוקה לחשב קומבינציות לינאריות. t של 1, 0, 3, 1, ה-3, 1 פשוט מופיע בתור העמודה הראשונה. t של האיבר השני, מינוס 4, 3, לא צריך לחשב שום דבר, פשוט את מינוס 4, 3 נכתוב כעמודה השנייה. עכשיו, שימו לב. השלוש אחד שאתם רואים בעמודה הזו נמצא למעלה בנוסחה. המקדמים של A. מי זה A? A הוא הפרמטר הראשון באיבר הכללי. T של A,B. A הוא הראשון, שלוש זה המקדם של A ברכיב הראשון, אחד זה המקדם של A ברכיב השני. מינוס 4,3 שנמצא פה. איפה אני רואה אותו כאן? העמודה השנייה, b הוא הפרמטר השני, והנה מינוס ארבע ושלוש המקדמים של b. הם נמצאים בעמודה השנייה, ולכן גם השלב הזה מיותר. למעשה, אני יכולה לעבור מהנוסחה ישירות למטריצה המייצגת. איך אני אעשה את זה? מאוד פשוט. A הוא הפרמטר הראשון, המקדמים של A זה העמודה הראשונה, B פרמטר שני, המקדמים של B זה העמודה השנייה, ובאופן כללי, מקדמי הפרמטר ה-J בנוסחה הם העמודה ה-J במטריצה המייצגת. עכשיו נראה את זה בשאר הדוגמאות שעשינו. הייתה לנו העתקה T מ-R3 ל-R3 לינארית מוגדרת על ידי T של A, B, C, A ועוד 2 B ועוד 3 C, 4A ועוד 5 B ועוד 6 C, 7A ועוד 8 B ועוד 9 C. מי הייתה המטריצה המייצגת? לפי הבסיס הסטנדרטי, זוכרים? הדוגמנית שלנו. ועכשיו שימו לב, A הוא הפרמטר הראשון בנוסחה. מי הם המקדמים של A? הנה A, A ו-A. זה 1, 4, 7. מי זה העמודה הראשונה? 1, 4, 7. עכשיו, 2, 5, 8 הם מקדמי הפרמטר b. b הוא השני, המקדמים 2, 5, 8, העמודה השנייה 2, 5, 8. ובאותו אופן, c הוא השלישי, המקדמים של c, 3, 6, 9. העמודה השלישית, שלוש, שש, תשע. לא צריך לא את השלב הראשון ולא את השלב השני. ישירות, השלב השלישי, בניית המטריצה מתוך המקדמים בנוסחה. בואו נראה עוד דוגמה. היה לנו אופרטור מהפולינומים r2x ל-r2x, מוגדר על ידי t של px שווה ל-p של 1 ועוד x, p' של x. ראינו שהמטריצה המייצגת לפי הבסיס הסטנדרטי הייתה המטריצה הזאת. רגע, איך נקצר הפעם? איך אני יודעת לבנות ישירות מהנוסחה את המטריצה המייצגת מבלי לעשות שלב ראשון ושלב שני? אהה, דבר ראשון, איך אנחנו נקצר? אנחנו צריכים לרשום את הנוסחה הזו באמצעות A, B ו-C. ואז כשנראה את המקדמים של הראשון נשים בעמודה הראשונה, מקדמי השני בעמודה השנייה וכן הלאה. אז בואו נעשה את זה. PX הוא פולינום ב-R2X, לכן הוא מהצורה A ועוד BX ועוד CX בריבוע. לזה אנחנו מחשבים T. כתוב לי P של 1. תציבו כאן 1, תקבלו A ועוד B ועוד C. A ועוד B ועוד C. עכשיו, תכתבו, ועוד x כפול, ועוד x כפול, p-x. מה נגזרת? b ועוד שני cx. לכן, הנוסחה p של 1 ועוד x, p תג של x במונחי a, b, c, תהיה, תסדרו יפה, המקדם החופשי, המקדם של x והמקדם של x בריבוע, ותקבלו, a ועוד b ועוד c, ועוד bx ועוד שני c, x בריבוע. עכשיו, יש לי כאן את הנוסחה במונחי ABC. A, B, C. מאחר ו-A הוא הראשון, מקדמי A ב-1X ו-X בריבוע, למה ב-1XX בריבוע? כי זה הבסיס הסטנדרטי, 1X ו-X בריבוע. המקדמים של A במעבר החופשי, המקדמים של A ככופלת X והמקדמים של A ככופלת X בריבוע, זו תהיה העמודה הראשונה. עכשיו אנחנו רואים ש-a מופיע רק כאן, ולכן כאן יש לי 1, 0, 0. a מופיע פה פעם אחת, ב-x הוא לא מופיע בכלל, 0, ב-x בריבוע הוא לא מופיע בכלל, 0. האיבר השני הוא b. בואו נראה מה המקדם של b באיבר החופשי, המקדם של b כמקדם x, והמקדם של b כשהוא כופל את x בריבוע. בואו נראה. הנה בי, הנה בי, ופה הוא איננו. פעם אחת, פעם אחת, אפס פעמים. אחד, אחד, אפס. ואותו דבר עם C. C הוא השלישי, בואו נראה את מקדמי C. מאחר ו-C הוא השלישי, המקדמים של C. יבנו את העמודה השלישית. איפה מופיע C? פה הוא מופיע פעם אחת, פה הוא לא מופיע, ופה הוא מופיע פעמיים. פעם אחת לא מופיע פעמיים. והנה בנינו את המייצגת לפי סטנדרטי מבלי לעבור דרך שלב 1 ושלב 2. עכשיו נראה דוגמה במטריצות. זוכרים? הייתה לנו מטריצה m, 1 מינוס 1, 2 מינוס 2, והגדרנו t מ-r2, 22 ל r 22 על ידי t של a שווה ל-m כפול a. זוכרים מה הייתה המייצגת לפי סטנדרטי? נכון. המטריצה 4 על 4 שנראית 1, 0, -1 0, 0, 1 0, 0, 0, וכן הלאה. למה 4 על 4? כי המימד של v הוא 4. עכשיו נשאלת השאלה איך אנחנו נקצר. אז כמובן, גם הפעם נצטרך לרשום את נוסחת ההעתקה במונחי a, b, c, בואו נעשה את זה. נקרא למטריצה a, a, b, c, d ונחשב m כפול a. t של a, b, c, d שווה m כפול a. מבצעים את הכפל, מקבלים a מינוס c. b מינוס d, שני a מינוס שני c, שני b מינוס שני d. זהו, עכשיו יש לנו התקה במונחי a, b, c, d. מקדמי a, כי הוא הראשון, יהיו עמודה הראשונה. מקדמי b, שהוא השני, יהיו עמודה השנייה, וכן הלאה. a מופיע כאן פעם אחת, אפס פעמים, פעמיים, אפס פעמים. העמודה הראשונה, 1, 0, 2, 0. הלאה. האיבר השני הוא b, שימו לב, כיוון ההתקדמות לפי הבסיס הסטנדרטי. האיבר השני בבסיס הסטנדרטי זה כשהאחד מופיע בפינה הזאת. לכן מבחינתנו האיבר השני הוא b. הנה b. מה המקדמים של b בנוסחה? בואו נראה. 0, 1, 0, 2. אז מה העמודה השנייה? 0, 1, 0, 2. וכך הלאה, הבא בתור, אחרי b, ב-c. מה המקדמים? מינוס 1, 0, מינוס 2, 0. העמודה השלישית, מינוס 1, 0, מינוס 2, 0. והאחרון כמובן זה D, המקדמים, 0, מינוס 1, 0, מינוס 2, לכן העמודה, 0, מינוס 1, 0, מינוס 2. עכשיו, בואו נראה דוגמה חדשה לגמרי. נשאר במטריצות, 2 על 2, ונגדיר. t של a שווה 2a פחות 5 a t. נדמה לי שבזמנו ראינו סרטון שמראה שהעתקות מהסוג הזה, כשפה כתוב אלפא ופה בטא, תמיד העתקות לינאריות. אז הנה בואו ניקח מקרה פרטי, t של a שווה 2a מינוס 5 a t. אנחנו רוצים לבנות מייצגת לפי סטנדרטי, ישירות שלב שלישי, לא לעבור דרך השלב הראשון והשני. אז מה עושים? דבר ראשון, נרשום את הנוסחה במונחי a, b, c, d. t של a, b, c, d שווה פעמיים 2 a, פעמיים a, b, c, d, מינוס חמישה a,t, מינוס חמש, שימו לב שזו a,t, a,b, c, d. הפכנו, שחלפנו. עכשיו נחשב את התוצאה, מקבלים. 2 a פחות חמישה a זה מינוס שלושה a, 2 b מינוס חמישה c זה 2 b מינוס חמישה c, 2 c מינוס חמישה b, 2 c מינוס חמישה b, והרכיב האחרון, שני D מינוס חמישה D זה מינוס שלושה D. זהו, עכשיו יש לנו את ההעתקה במונחי A, B, C, D. מה נעשה? נבנה מייצגת לפי סטנדרטי. איך עושים את זה? A הוא הראשון, מקדמי A יהיו העמודה הראשונה, מינוס שלוש, אפס, אפס, אפס. אפס. בואו נעשה את זה, מקדמי B השני יהיו לעמודה השנייה וכן הלאה. אז הנה המטריצה מייצגת, t לפי e. שוב, a הוא הראשון, המקדמים של a, עמודה ראשונה. מינוס 3, 0, 0, 0, 0. b הוא השני, מקדמי b, עמודה שנייה. 0, 2, מינוס 5, 0. 0, 2, -5, 0. 2, מינוס 5, עכשיו מגיע c, 0, מינוס 5, 2, 0. ואחרון d, 0, 0, 0, מינוס שלוש. סיימנו לבנות מייצגת, ובלי לעבור, לא בשלב ראשון ולא בשלב שני, ישירות השלב השלישי. אבל זהירות, הקיצור הזה עובד רק בבסיס סטנדרטי. האם מותר לנו לעבור ישירות מהנוסחה למטריצה המייצגת? כשמדובר בסטנדרטי? בהחלט כן. וזה הכוח שלו והנפלאות של הבסיס הסטנדרטי. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא עם קצת תיאוריה. תודה רבה לכם.